במקרה של חנין אנחנו מדברים בעיקר על שני עניינים. האחד זה ההתבטאות שלה בנושא חטיפת שלושת הנערים, שאני קשה לי לחזור במדויק על מה שנאמר בה, אבל היא הטילה ספק בכך שהחוטפים... הם לא טרוריסטים, גם אם אני לא מסכימה עם החטיפה. אוקיי, היא אמרה שהם לא טרוריסטים, גם אם היא לא מסכימה עם החטיפה. בעניין הזה הוגשה תלונה וביקשו להעמיד אותה לדין על הסתה, והיועץ המשפטי לממשלה קבע שלא הייתה שם הסתה, בדיוק בגלל ההסתייגות מהחטיפה. וקבע שבגלל ש... באותו הקשר, באותו משפט, חנין הסתייגה מהחטיפה, אי אפשר לראות בדברים האלה הסתה, ולכן היא לא רק שהיא לא תועמד לדין, גם לא תיפתח חקירה בעניין הזה. והכנסת כנראה הרגישה שזה לא מספיק, ולכן ועדת האתיקה של הכנסת קיבלה החלטה שהיא לחלוטין חסרת תקדים, להשעות את חנין מפעילות בכנסת למעט הצבעה למשך חצי שנה שלמה. עכשיו אם אני משווה את זה לאירוע בעבר, נדמה לי סם החול, אישעו אותו לעשרה ימים לפני, ב-2004 או משהו בסגנון הזה, על איזושהי התבטאות שהוא התבטא בכנסת. שימו לב קודם כל להבדל בין התקופות, אוקיי? עשרה ימים מול חצי שנה, זו היסטוריה לא כל כך רחוקה. זה המקסימום של ועדת האתיקה, כן. חצי שנה. אוקיי, אוקיי, חנין מוסיפה שהחצי שנה זה... כן, אוקיי, שהם לא יכולים יותר מחצי שנה. התפקיד של ועדת האתיקה של הכנסת היא להתעסק באתיקה של חברי כנסת בינם לבין עצמם בתוך הכנסת. זה היה גם מה שהצדיק בזמנו את ההשעיה, אותה דוגמה שהבאתי, של חבר הכנסת עיסא מחול. ועדת האתיקה של הכנסת לא אמורה להתייחס למה שחברי הכנסת אומרים על מה שקורה בעולם. היא אמורה להתייחס להתנהגות שלהם בתוך הכנסת ואל מול חברי הכנסת. מה שלמשל, מה שמירי רגב עשתה לג'מאל זחאלקה, בדיוק מתאים לזה שוועדת האתיקה תשעה אותה לתקופה, לפחות לחצי שנה. הנושא השני שהוא עלה כנגד חנין הוא התבטאות שלה כלפי שוטר אחרי הפגנה בנצרת, הפגנה כנגד המלחמה, שעל כך כן היא זומנה לחקירה, ואני מבינה שהחקירה מתחילה מחר. צריך לזכור שלחברי הכנסת יש חסינות, כדי להעמיד אותם לדין צריך להסיר את החסינות שלהם, זאת אומרת זה הכל הליך שהוא לא, שהוא לא פשוט, אבל החקירה היא ההתחלה של התהליך הזה. החסינות של חברי הכנסת, אם אני חוזרת לעניין האחרון שדיברתי עליו, אמורה בעצם לאפשר להם חופש פעולה פוליטי רחב יותר מזה שיש לכל אזרח ואזרחית. לאפשר להם להתבטא בצורה הכי חופשית שהם חושבים ורואים לנכון לשם קידום המטרות הפוליטיות שלהם, ולא לאפשר רדיפה פוליטית והשתקה מהסוג שאנחנו רואים. והחסינות הזאת של חברי הכנסת הולכת ונשחקת על גבם של חברי הכנסת הערבים. ואתם יכולים לראות שכל התקדימים שקשורים לחסינות חברי הכנסת מתייחסים למוחמד ברכה ולעיסא מחול ולחברי כנסת ערבים אחרים. אני אתחיל בדברים מובנים מאליהם. אני פלסטינית, כמו שאמר סמי, אני לא ציונית ואני גם לא יהודית, ואני שייכת לעם הפלסטיני, ואני מתנגדת למלחמה, ואני מתנגדת למלחמה בתור מלחמה עוינת נגד העם שלי ושמתנהלת דרכה פשעי מלחמה, ולא רק מלחמה. הבעיה היא לא רק המלחמה שהיא בעיה בפני עצמה, אלא גם פשעי מלחמה שמתנהלים בתוך המלחמה הזאת ובדרך למלחמה הזאת. אני אתחיל במתקפה האישית, לא בגלל המתקפה האישית נגדי, אלא בגלל ההשלכות הפוליטיות והמשמעות הפוליטית של המתקפה עליי. ואני אתחיל להגיד שמה שאני אמרתי בכנסת ומחוץ לכנסת ובתקשורת אמרו חברי כנסת ערבים. אמר חבר הכנסת זחאלקה, ומסכימים אותי, אני לא מבטאת את חנין זועבי, אני מייצגת את בלד, אני מייצגת
המפלגה הלאומית דמוקרטית שלי, ואני מייצגת גם אנשים, קונצנזוס פלסטיני בתוך ישראל. לא לדבר על הפלסטינים בשטחים הכבושים. אני מייצגת קונצנזוס בעם שלי, גם של אלי שלא בחרו בי, ואני מייצגת, אני לא יודעת כמה, בחברה היהודית, הישראלית, לא יודעת, אולי 8%, אולי 7%, שגם חושבים כמוני, אבל שותקים. קודם כל, זה לא נכון שמענישים את אלה שמחוץ לקונצנזוס. אם אתה מחוץ לקונצנזוס, אבל בצד ימין של הקונצנזוס, לא מענישים אותך. יש קונצנזוס שהוא לגיטימי, ויש הימין, הצד הימני של הקונצנזוס, אלה שמחוץ לקונצנזוס, אבל מצד ימין, ואלה יש להם את אותו הכוח ואת אותה הלגיטימיות, מענישים את אלה שמשמאל הקונצנזוס. גם אם ג'מאל זחאלקה התבטא כמוני ויש לנו את אותם ערכים ואותו חזון פוליטי, וגם אם חברי כנסת ערבים אברהים סרסור התבטא כמוני, יותר קל למקד את האש, על חנין. כי אנחנו לא צריכים, אנחנו, המדינה ככה אומרת, לא רק רוצים להעניש את חנין, רוצים להרתיע את האחרים. אז למקד, אם להרתיע, אז כבר יותר קל להתמקד על איש ספציפי, אדם ספציפי, והרבה יותר קל, אני חושבת, אם להתמקד על אישה ולא על איש. אז להתמקד על חנין, שאם באמת אתם עקבתם אחרי הצהרות של אחרים, אני לא אמרתי דברים יותר פרובוקטיביים, דברים יותר חדים, דברים יותר מכעיסים, אני לא אמרתי, אבל כבר התשתית מונחת ממרמרה, כבר יש מסע דילגיטימציה של 4 שנים שהכנסת עברה. אני עד עצם, עד לפני המלחמה בחודש, אני שומעת בוועדות תלכי למרמרה על כל דבר. כאשר אני מדברת על תעסוקת נשים, אני שומעת תלכי למרמרה. כאשר אני מדברת, אם אנחנו צריכים להעלות את אחוז הנשים הערביות שעובדות, אז צריכים לפתח אזורי תעשייה. אם צריכים לפתח אזורי תעשייה, אז צריכים להרחיב את אזורי השיפוט של הכפרים הערבים, אז תחזירו את האדמות שהפקעתם, אז תלכי למרמרה. זו התשובה. אז יש כבר מסע דילגיטימציה גם בתקשורת וגם בכנסת. התשתית כבר מוכנה. ואז שמים את מסמנים את המטרה הזאת ומרתיעים גיל ודור חדש שצומח בחברה הפלסטינית בתוך ישראל. ולכן אני מקשרת את ההרתעה הזאת עם גל המעצרים של קטינים. אני חושבת שהמדינה גם סימנה לה דור חדש שלא, הם לא רוצים לראות את חנין זועבי. זה לא המודל. חנין זועבי לא צריכה להיות המודל. ג'מאל זחאלקה וחברי כנסת הערבים לא צריכים להיות המודל של הגיל הצעיר. ולכן אני מקשרת את זה דווקא עם מעצרי מנע של קטינים. וסמדר יכולה, אולי מבינה בזה יותר ממני ויש לה מידע, זה אין תקדים למעצרי המנע. אין תקדימים למעצרי קטינים, רק 600, רק אחרי המלחמה, 638 פלסטינים נעצרו. 638. זה פי 20 מאשר המעצרים של נגד חוק פראוור. פי 20. ומעצרי מנע לפני ההפגנות, אז יש דפוס של להרתיע. יש דפוס של המדינה נכשלה בלאלף את הפלסטינים האלה, לאלף אותם, לביית אותם, איך אומרים? לאלף? לביית אותם. אנחנו צריכים, אנחנו המדינה צריכה לחזור ביתר שאת ולהוריד ולקבוע מחדש את הקו האדום. כלומר, זה לא התבטאות של חנין זועבי, זה מה הקו האדום שהמדינה צריכה להציף בפני הפלסטינים. שהפלסטינים עוברים אותו, האזרחים הפלסטינים עוברים אותו. זה הרבה יותר גדול ומסוכן וחשוב מאשר חנין זועבי. זה איפה גבולות, לא רק השיח, אפילו גבולות הזהות של הפלסטינים. אפילו גבולות הזהות. ולדכה מחדש קו אדום שהמדינה ראתה שאנחנו חוצים אותו, חצינו אותו ב-2000, באינתיפאדה השנייה, והיא רואה שאנחנו בפראוור, ועכשיו בהפגנות, בסגירת כבישים, בהזדהות הלאומית עם הפלסטינים, אנחנו חוצים אותו.
צריכים להתקיים עוד כמה תנאים בשביל לסמן את בלד בכלל או חנין בפרט. לא רק להתנגד למלחמה, אלא להביע, ולא סולידריות, להביע חלק מהמאבק הלגיטימי של הפלסטינים, ואלה שני דברים נפרדים. יש הרבה שמתנגדים למלחמה, והם בעד הפלסטינים הלא אשימים. הפלסטינים האזרחים הלא אשימים. אני בעד המאבק הפלסטיני. גבולות המאבק שאני בעדו הוא גבול החוק הבינלאומי. לכן הסתייגתי מהחטיפה. לא בגלל שאני רוצה להסתייג בפני מראיין. בכלל לא. אני מסתייגת מהחטיפה כי זה לא הדרך שלי. הדרך שלי מאבק עממי. ולכן זה לא עניין משפטי. ולכן היועץ המשפטי של הממשלה לא עשה לי טובה, הוא יודע, הם חיפשו אותי. 5 שנים הם מחפשים אחריי, ואני יודעת, שהפלאפון, מצטטים לפלאפון שלי ולאמל שלי. הכוח שלנו שהמאבק שלנו דמוקרטי. והמטרה שלנו היא מטרה דמוקרטית של שוויון, אבל שוויון לא נטולת זהות ולא לגמגם אני, הקונטקסט, הם לא טרוריסטים. בגלל שהקונטקסט של המאבק של העם שלי הוא מאבק לגיטימי. זה הקונטקסט, ואני לא מוכנה בזמן שישראל מנהלת פשעי מלחמה שיתחילו לדקדק בשיח שלי. הם היו פותחים את המהדורה שישראל פושעת מלחמה, שהכיבוש הוא פשע מלחמה, שההתנחלויות הם פשעים מלחמה, אז גם אני הייתי מדקדקת בשיח שלי, ועכשיו הולכת ללקסיקון, ומי זה טרוריסט? אבל לדבר עם דעת הקהל הישראלית ולחסק עוד פעם שאנחנו הטרוריסטים וישראל הקורבן, לא, לא, את זה אני לא אעשה, גם אם הייתי בכנסת וגם בחוץ הכנסת וגם אם מאיימים עלינו. וזה, המילה פרובוקטיבי היא מילה שמכעיסה אותי. למה פרובוקטיבי? בגלל שזה שיח לא נאמר מספיק. כלומר, לא בגלל שחנין אמרה, לא הבעיה שחנין אמרה וחנין משתמש במילים האלה, הבעיה שאין מספיק שאומרים את הדברים האלה. שאנחנו בעד מאבק של הפלסטינים, לא רק נגד המלחמה, לא צריכים לצעוד צעד קדימה. אוקיי, בעד המלחמה, אז מה לעשות? אני לא רוצה להיות קורבן חדש. ואני לא רוצה להתבחין ולהגיד אני קורבן, אני קורבן. לא, אני קורבן נאבק. לא, אני רוצה להיאבק. ואני בכנסת בשביל להיאבק. וזה ההבדל של להיות נגד המלחמה ולהיות בעד המאבק של הפלסטינים. ולכן השתתפנו במרמרה, כי אנחנו חלק ממאבק. לא רק שאנחנו אומרים שהכיבוש הוא לא לגיטימי והוא פושע. לא, אנחנו לא פסיביים. וזה לא הדור שלי, אני חושבת. ויש גם אולי המשתנה של גיל. אני שייכת לגיל אחר מאשר שאר חברי הכנסת הערבים גם. אני שייכת לגיל אחר. שהוא חושב ככה, שאני סולדת מאלימות, ואף פעם לא הייתי בעד אלימות. עשרות מאות נאומים שלי בכנסת ובהפגנות אני נגד אלימות. ועכשיו קוראים לי לחקירה עם כל ההסתות נגדי ולהרוג אותה, וליברמן אומר שדינה יהיה כדין החוטפים, כלומר להרוג אותה, ומתחקרים אותי על זה שאני אמרתי בתוך בית המשפט שהשוטרים מדכאים את ההפגנות, והתבטאתי בצורה פוליטית מול אמהות בוכות שאמרו לקחו את הבן שלי, הרביצו לבן שלי, היכו את הבן שלי, באו ב-4 לפנות בוקר ונגד החוק הם לא אפשרו ליווי של ההורה שלהם, או נכון, החוק אומר ליווי של לקטינים, ליווי של הורה או ליווי של עורך דין. אז התפתיתי בכעס נגד בעד זכות ההפגנה שלנו, ומתחקרים אותי על זה שאני חושבת ההבדל מה עושה חנין או בלד יותר קל להעניש אותם, והם צעדו יותר קדימה מחוץ לקונסנזוס, זה התמיכה במאבק לגיטימי, לא רק התנגדות למלחמה. ודבר שני, שאנחנו קוראים להעמיד לדין את אלה האחראים, ואנחנו עומדים על זה ואנחנו נמשיך לעמוד על זה.
אני לא סומכת על דינמיקה פנימית בחברה הישראלית. אני לא יכולה לסמוך על השמאל. השמאל שותק. אופנהיימר? של שלום עכשיו בשבילו חנין זועבי כמו ליברמן. הוא אומר לכל מחנה יש את מירי רגב שלו. אז אני המירי רגב של הערבים, ככה הוא רואה אותי. ככה חלק גדול מהשמאל רואים אותי. אני לא יכולה לשמאל, אנחנו לא סומכים על דינמיקה פנימית שתתרחש בתוך החברה הישראלית. אני סומכת על לחצים, על לחצים, על החרמות, על סנקציות, ועל מאבק לגיטימי של העם שלי. אלה הכלים האנושיים, ולשמור על הערכים שאנחנו מאמינים בהם, שהם גם ערכים שהחוק הבינלאומי נותן לנו. עכשיו לגבי המלחמה הזאת והקונטקסט של לרדוף את חנין, הוא גם מה שאמרה חנין במשך המלחמה, הם לא טרוריסטים ואני בעד המאבק שלהם ואני נגד המלחמה ופושעי והאחראים על המלחמה הם פושעי מלחמה וצריכים להעניש אותם. ואני חושבת שלא צריכים רק לדבר עם השמאל, גם זה השותק וגם זה שיש לנו ויכוחים, יש לי ויכוחים איתו גם, גם עם השמאל יש ויכוחים, צריכים לדבר, אני חושבת, עם, לא יודעת, עם האיש ברחוב ולהגיד לו, אתם לא מרגישים שאתם לא הצלחתם, הפסדתם במלחמה? כלומר, מה הרווח מהמלחמה? בוא לא נדבר על הערכים ובוא לא נדבר על הפלסטינים, בוא נדבר עם הישראלי הממוצע, מה הרוויחה ישראל מהמלחמה? האם היא, מה הניצחון פה? ויש הנחות יסוד, הנחות העבודה שצריכים לשבור, ואני חושבת, אם הייתי, גם לא, אם לא הייתי שמאל, גם אם הייתי במרכז, אני חושבת עם קצת פחות אבסורד וקצת יותר רציונליזציה, אני צריכה לחשוב שאין פתרון בכוח, אין פתרון. כוחנות זה לא דבר שיכול לדכא את הפלסטינים או להביא לפתרון מדיני. יש גבולות לכוח. זה מה שהמלחמה הזאת, זה השורה התחתונה של המלחמה הזאת. הפלסטינים שעמדו כגיבורים, גיבורים. ואני גאה בהם והם מודל לעם שנאבק נגד המצור ונגד הכיבוש. יש גבולות לכוח ולכוחנות הישראלית. צריכים פתרון מדיני. צריכים פתרון מדיני ופתרון צודק. וזה הזמן לקשר מחדש את החזון שלנו. פתרון מדיני. וגם אם ישראל עכשיו בשיא הטיפשות אומרת שאיפה שנכשלנו מבחינה צבאית אנחנו נרוויח מהדיפלומטיה ובמסע ומתן ובמישור המדיני, זה לא ילך. וחמאס אינה ארגון טרור, חמאס זה עזה, חמאס זה הפלסטינים, זה העם שמתנגד למצור, זה לא חמאס. יש דברים טיפשיים שאני לא מאמינה לעצמי כאשר אני רואה את הטלוויזיה. אני לא מאמינה שפרשנים מצליחים לשכנע 6 מיליון אנשים שאנחנו נלחמים בארגון אבל לא בעזה, ושבעזה הם לא אוהבים את חמאס והם מאשימים את המוות האיטי שלהם ומאשימים את חמאס, לא את ישראל. אני לא מאמינה. כלומר, איך אנשים קונים את זה? איך אנשים קונים את זה הטקסט, זו המשמעות, זו המסגרת, זה הפריים של המלחמה. שאין ביקורת על ישראל, יש הביקורת עכשיו היא על חמאס. והסבל של עזה הוא לא הסבל המוות האיטי של המצור, אלא הוא סבל שבא בעקבות חמאס כארגון טרור. קודם כל אין חמאס בעזה, יש עזתים, יש פלסטינים בעזה שרוצים להשתחרר. עם חמאס, בלי חמאס. וישראל לא מגדירה לעם הפלסטיני את המנהיגים שלה. ומדינה שמבצעת פשעי מלחמה לא יכולה להגדיר מה זה טרור בכלל. יש עם, אז אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. יש עם שנאבק מאבק לגיטימי עם כל הטעויות, עם כל ההסתייגויות. מאבק לגיטימי בעד חירות
והשחרור וריבונות, ועל זה המלחמה. וכאשר אמרנו במרמרה לשבור את המצור, אז צריכים לשבור את המצור, וישראל תשבור את המצור. והעזתים ידעו, וכל הפלסטינים, לא רק העזתים, כל הפלסטינים יודעים, והעולם כולו ידע, שזה בגלל העמידה האיתנה של הפלסטינים בעזה, בגלל העמידה של עזה נגד המלחמה. לכן אנחנו חוזרים לאותו דיון, ואנחנו חוזרים לאותו אבסורד של הקונסנזוס הוא גזעני, אבל זה הקונסנזוס, והגזענים שופטים את הדמוקרטים, והדמוקרטים צריכים להתנצל או להסביר את עצמם. אני נגד המלחמה, אני צריכה להסביר את עצמי. כלומר, מי? אלה שבעד המלחמה, בעד ההרג, זה בסדר, זה מובן מאליו, אבל אני צריכה להסביר את עצמי למה אני נגד המלחמה, ופתאום אני טרוריסטית בגלל שאני נגד המלחמה. ובגלל שאני בעד המאבק של העם שלי. כלומר, שאני ירקתי בפני שוטר, ושאני עשיתי כל מיני דברים שאני קודם כל לא עשיתי. דבר שני, כל התלונות שהגשתי לא נחקרו. לא רק שלפעם הראשונה שמו הזיקים על הידיים שלי, הרביצו אותי בצורה מאוד מתוחכמת, כי כל הזמן היו מצלמות. הייתה דקה אחת שכל השוטרים סיבבו אותי בלי כל מצלמה, ולכן אני מחפשת תסריטים על איך הכו אותי, בעטו בי, ולא יודעת איך עושים עם השערות. משכו אותי בשערות, ואמרו בו בזמן כאשר הם תוקפים אותי תקיפת שוטר. באותו זמן, אני, יש שניים פה, ואחד עם השערות שלי, ואני שומעת תקיפת שוטר. אז הם חבר כנסת ככה עושים, חבר כנסת ערבי, אז תדמיינו מה עושים עם המפגינים, עם האזרחים. תקיפת שוטר. ואני אמרתי, אני הייתי בטוחה שהם מדברים על מישהו אחר, תקיפת שוטר. כי באותו זמן הם היו מקים אותי ואני לא... אני גם, אני לא יודעת איך אני אתקוף, הלוואי. ואני יותר גבוהה ויותר חזקה, אבל אני לא יכולה גם, וזהו לא הדרך שלי. תקיפת שוטר, ושמו את האזיקים. והם מכירים אותי, וכל הזמן היו גם מקללים מהסוג הכבד. כללות ספציפיות שמתאימות רק לנשים, ויש להם את זה כל הזמן, חוץ משיפול טיל על הראש שלך. ואלה, זו המשטרה, זו המשטרה העוינת. ומחר יש לי את התחקיר עם המשטרה הזאת, ואני צריכה להיות רגועה. זה האתגר, זה לא האתגר הפוליטי. באמת האתגרים שלי אינם פוליטיים, האתגרים שלי יותר על מה זה להיות רגועה ולחייך ולשמוע דברים הזויים ולענות עליהם. זה אתגר בפני עצמו. ואנחנו אומרים מסר שגם כן מובן מאליו, על שום עמדה אנחנו לא נוותר, על שום אמירה פוליטית אנחנו לא נחזור בנו. אנחנו נשתמש בכל הכלים הלגיטימיים, לא רק בשביל להיאבק, אלא בשביל להעמיד את האחראים הפוליטיים והצבאיים לדין על פשעי מלחמה. אני חושבת שאני לא רק כועסת, אני לא כועסת מקונסנזוס גזעני, אני כועסת דווקא משמאל שותק, ששותק. גם אם השמאל הזה לא רוצה להגיד אני בעד המאבק הפלסטיני, אבל אני נגד מלחמה, שיגיד את זה בכל רם. ואני להגיד לכם את האמת, אני לא מבינה שמאל שהוא נגד המלחמה, אבל לא בעד מאבק הפלסטיני. מאבק עממי, מאבק. מה זאת אומרת מאבק? רק להגיד לקצר, מאבק עממי, הפגנות. והעמדה לדין וסנקציות וכולי. אני מאמינה בשוויון, אני מאמינה בצדק, סליחה, ואני מאמינה בשוויון אזרחי, ומאמינה בדמוקרטיה, ומאמינה בכלים דמוקרטיים, ורואה במאבק העממי, מאבק דמוקרטי. ולא רואה, לא את הסתירה הלוגית, ולא את הסתירה המוסרית, ולא כלום. אבל נכון, מה שאת אומרת, זה השמאל, שיותר, חלק מהשמאל, חלק גדול מהשמאל, שיותר קל לו לאמת שיח של זכויות אדם, ולהגיד מה להגיד. גם אם אני לא מסכים עם חנין,
אני בעד זה שהיא תגיד מה שהיא רוצה. זה גם דוב חנין מחדש אומר. זה גם אליס, מה זאת אומרת? אתה לא מסכים עם מה בדיוק? תגיד לי, אני רוצה לדעת אלה שאומרים, גם אם אני לא מסכים עם מה, עם מה בדיוק אתה לא מסכים? עם זה שאתה נגד, תגיד אני נגד המאבק של הפלסטינים, נגד מאבק לגיטימי של הפלסטינים, תגיד את זה. תגיד. גם אם אני לא מסכים עם חנין, למה אתה לא מסכים? מה אני אמרתי? אני לא טרוריסטית. מה אני אמרתי? אני נגד אלימות. מה אני אמרתי? מה בדיוק אתה לא מסכים איתי? למה אתה לא מסכים איתי? אז אני לא צריכה את השמאל הזה. אני לא צריכה אותו. והוא, אין לו יעילות, והוא, הוא עושה את קהות החושים הזה, הוא עושה את המאבק הפלסטיני, הוא עושה את המאבק שלי הרבה יותר קשה. כי הוא מסתייג ממני, הוא מסתייג ממני, אבל הוא נותן לי לבטא את עצמי. לא, אני רוצה שמאל שיתמוך בתוכן של הדברים שלי, לא בחופש הביטוי שלי. אני לא מספיק לי, וזה לא עוזר לי, ולא עוזר למאבק הפלסטיני, ולא עוזר לדמוקרטיה, ולא עוזר לאזרחים היהודים לתמוך בחופש הביטוי שלי. אני רוצה שמאל שיתמוך בתוכן. בתוכן הפוליטי, בחזון הפוליטי שלי בתור פלסטינית, בתור ילידת הארץ, ובתור זאת שלא רוצה לזרוק את היהודים לים.